כן, טבלה מעניינת משמעותית, ושומעים בחדשות לאחרונה שיש נטייה של נתניהו דווקא לקבל לתוך הקואליציה שלו את מפלגות לפיד, יש עתיד וליבני, אמנם חיימוביץ' אמרה שלא תיכנס, בכל זאת המטרה שלו ללא ספק היא באמת שהאורתודוקסים הדתיים, החרדים, לא יהיה להם השפעה חזקה, אפילו אם יהיו. אבל מאוד מעניין באמת שמופיע פה גישה טובה בספר דברים, ממשלת השמאל, זה ממשלה השמאל, כלומר שמדברים על שמאל, לא הכוונה לשמאל שאנחנו מבינים הפוליטיקה, לשמאל כתוב בספרים שזה קשור למלאך סמכל, מלאך שקשור למלאך לכוח נגד התורה, כן, נגד התורה, כן, מה שרואים היום, כן, גיוס מחורי ישיבות, פגיעה בתורה כמובן, וחילולי שבת, מוסר, איש ואישה, כמובן לא לפי דרך התורה לצערנו. אם כן, ממש מופיע פה, ממש נתניהו ממשלת השמאל, ודיבני מופיע פה, כן, אומנם זה איום, מופיע איום, ולפיד מופיע פה למעלה, לפיד, יש נראים פה לפיד, יוד, כלומר יאיר לפיד, לפיד יוד, מופיע פה, כן, שזה באמת הסכנה, ו... כפי שחזל אומר, אחד הסימנים לפני בית המשיח, שהמלכות תהפך לאמינות, שאומרים שהקווה המלכות ישראל, ממשלה בישראל, תהיה למינות. מה זה מינות? מינות זה כמובן כנגד התורה, וקשור לקרות השמאל, וזה אחד הסימנים לפני בית המשיח. והמעניין ביותר, שבאמת ממשלת השמאל, נופיע ממש עם משיח ומשיח, להראות לנו את התקופה. כל הפסוקים החשובים שאנחנו רואים פה, והפסוקים שאומרים לנו, החוקים והמשפטים אשר תשמרון לעשות בארץ, ממש חיוב מיוחד בארץ לעשות מצוות, וגם כל דבר שאני הולכים לסבר אתכם גם, והמעניין ביותר כמובן הפסוק שאומר, דווקא איפה שלפיד מפי הפה שלו ישמר לכם, פן יפסה לבבכם, והחשוב ביותר, פה הפסוק שאומר לנו, שמרתם את כל המצווה שאני הולכים לסבר, נתחיל למען תחזקו, באתם וירשתם את הארץ, והמעניין ביותר שבתוך ה... משפט הזה מופיע המילה תשובה, תשובה, כלומר תשובה אמיתית, שמירת המצוות, וכמובן שזה, ורק זה ייתן לישראל את הזכות להיות בארץ, וממנה מהתורה יקבלו את החוזק, לעמוד נגד הצרות הקשות שאצלנו עומדים עלינו מכל הסביבות. כן, מעניין, ושמענו, טבלה מעניינת, אקטואלית, וחשובה לזמננו.